פרייר בחיים שלו לא מפסיד. אם הוא עושה את זה לשם שמיים. לפני 15 שנה בערך, התקשר אליי חבר שהיה בצרה, בצרה קשה, כלכלית. אמר לי, תן לי הלוואה של 10,000 דולר. 10,000 דולר זה היה הרבה כסף בשבילי. גם היום זה הרבה כסף בשבילי. אז בזמנו 10,000 דולר זה היה כמעט כל החסכונות שלי, שחסכתי לילדים. הוא היה חבר אמיתי, נתתי לו את הכסף. כמה, מתי אתה מחזיר? חודש, חודשיים אני מחזיר את כל הכסף. לא יחזיר. עד היום לא יחזיר את הכסף. אני לא כועס עליו. יום אחד אשתי אמרה לי, תגיד לי, מה עם הכסף שנתת לו? אמרתי לה, לא הגיע. למה אתה לא מדבר איתו על זה? דבר איתו. תרים לו טלפון. תגיד לו, שמע, מה עם הכסף? אמרתי לה, בחיים שלי לא התקשרתי לבן אדם לבקש ממנו כסף חזרה. יכול להיות שיהיה לו מה לאכול בבית. עוד פעם יוצאת הפרייר. אמרתי לה, תקשיבי לאשתי, אני אומר לכם את זה. 15 שנה אלוקים פרנס אותי בכבוד. ואני אומר לכם, לא יחסיר ממני כלום. לא יחסיר מאשתי כלום. לא יחסיר מהילדים שלי כלום. מה שרצינו היה לנו. מי יודע? אם לא התפרנסתי 15 שנה, בזכות המצווה הזו שעשיתי, נתתי לו 10,000 דולר. אתם קוראים לזה פרייר. אני קורא לזה איש עסקים. אני קורא לזה איש עסקים. אני לא רע. אני לא אתקשר אליך לבקש ממך את הכסף, כי אני לא יודע מה המצב הכלכלי שלך, ואני לא ירא עליך ולא יסיק לך. אני רק אומר לקדוש ברוך הוא, ואני מבקש ממכם, תהיו אנשי עסקים. תוותר כל החיים שלך, אחי, אתה רק תנצח. אל תחלק כסף ברחובות לאנשים, אל תהיה משוגע אם אין לך כסף. אם יש לך כסף, תחלק כסף ברחוב, אבל אל תהיה משוגע. אבל תסתכל בעין טובה על כולם. תסתכל בעין טובה על כולם. עין טובה תביא אתכם לאהבה.